איך? ואליסה בארץ הצפלות יחד, נכון, אני תורא. אליסה, תתעוררי, אליסה, אם תצעקי חזק, הוא יתעורר. אני מדבר איתך ברצינות. רבי נחמן אמר, הצעקה מולידה את המוחים. אם אתה תצעק חזק, תגיד, אני חייב להבין, חייב להבין, חייב להבין, בסוף הוא יתעורר, טוב, טוב, בוא תבין. למה שיהיה יותר לי להבין? זה את, מה זה הוא? בסדר, הוא הגבוה, אני הגבוה. למה שהוא יסכים ש... למה שהוא יסכים... הוא עכשיו ישן. יפה. איך התחיל הספר? אלוהים משתגע. הוא נרדם. דרך אגב, יכולתי לכתוב... שנייה, שנייה. כתוב, המלך השתגע ונדמה לה שהוא עבד. נכון? יכולתי להגיד, המלך נרדם ונדמה לה שהוא עבד. יכולתי להגיד, המלך התחפש לעבד ושכח שהוא התחפש לעבד. יכולתי להגיד את זה בכמה דימויים. אבל הוא עדיין מלך. אבל לא, לא ברור האקט של הצעקה. איך צעקה? כי בעליסה בארץ הפלאות היא צעקה, וזה לא פעל. למה זה פעל? בסוף, כן. אבל היא צעקה, אבל היא צעקה. אבל היא צעקה למקום הלא נכון. היא סתם צעקה. אבל בסוף היא ראתה את עצמה וצעקה לעצמה. היא הבינה שזה היא. אז לאן אתה צריך לצעוק? לאן? לתוכך. לנסות להבין את עצמך. מי אני? חייבת להבין. זה שחולם... אתם עכשיו רוצים שנקרא פרק על חלומות? יש פרק שלם על חלומות. לא, לא, יש פרק ספציפי שמסביר את הנושא של החלומות. נכון, אבל אתכם עבור פרק אחר. כל הנושאים שאתם רוצים, אתה נמצא... אני לא יודע אם הוא קצר, אנחנו בינתיים בפסקה השנייה. אני רק אומר לכם, כל הנושאים, הכל נמצא בספר. אתם רוצים על החלומות, מה החלומות, מעל, לפני, אולי אנחנו חלום בתוך חלום, מעל החלום, הכל יש בספר. אפשר להגיד משהו מה... אין לי מושג איפה, אבל הכל יש בספר. מה שאני גררתי עם עצמי, אין הבדל בין מציאות לחלום. אין הבדל. אוקיי. זאת אומרת, זה קורה לך באותו, כאילו, זה פשוט, אתה יש תקפות, אתה תהיה חמישה, יש... אתה יודע, כמו שאתה יכול לדמיין דברים בעצימת עיניים, סתום עצמת האוזניים, הכל אתה יכול לדמיין גם בלי חמשת החושים. יש פה, יש פה איזשהו, יש פה אולי בחלק השני, יש פה ספר, יש פה פרק שלם, ארוך לדעתי אפילו, על הנושא של החלומות, בוא נמתחם. לא, בסדר, בוא נראה, סתם שנדע, זה חשוב לדעת אם יש. הנה, זה הפרק מאוד ארוך יחסית, זה נקרא עולם החלומות האמיתי. פיצול אישיות אמיתי, זה בחלק שני, בעמוד 190. אתה מסביר שם את הכל. יש לך הכל, אבל זה פרק ארוך. כי זה עניין החלומות, זה עניין רציני ביותר, העניין של חלומות. לא, גם לגבי חלומות, אני נגיד לא חולם, כמעט, אני חולמת, כמעט. אני לא רוצה לדבר על זה, עכשיו אנחנו עכשיו פרק בנושא הזה. כתוב את זה שם, אתה מסביר? מה שאת רוצה כתוב. אתה מסביר את המצב שלי שלא חולמת הרבה? הכל כתוב, לא בפרק הזה, לא בפרק אחר. אולי כתוב, הנה בוא נסתכל מה כתוב, רק בשביל הספורט להם כתוב. כי אני מוטרדת שאני לא חולמת, מסביר. אני מוטרדת מהרבה דברים. גם מה זה חולמת אותו? ממש, אני כאילו... אני דווקא חולם. כן? אני מתענה באנשים שחולמים, אני לא חולמת. אני שם לב שאני חולם רק בבוקר כשאני מתעורר. הנה, כתוב. אני לא זוכרת את זה. אני בכלל לא... הנה, הנה, כתוב. אמרו לי לשים את ליד המיטה. את לא מקשיבה. את רוצה להקשיב. כן. אז בוא תחשב כתוב. כתוב, וגם כאשר נדמה לאדם שאין לו שום חלום כלל, או כאשר, לדוגמה, האדם חולם בהקיץ, וזה רק משום שהאדם לא זוכר על מה הוא חשב, אבל התודעה חושבת תמיד. יש על זה עכשיו פרק שלם, ארוך, שמס... 190 בחלק השני. אחר כך שומעים תקריאים בזמנך הפנוי. כן, עכשיו בוא נמשיך פה. אז מה אמר? הבן אדם רגיל להשים את המציאות שהיא לא מובנת, אבל הוא לא מבין שהמשוגע זה הוא. נכון. תבינו משהו מסוים, בן אדם רע לו, רק כי הוא לא מבין את המציאות. הוא אומר, המציאות הזאת משוגעת, לא פורה, לא מבין מה האינטרס של אלוהים, באיזה זכות הוא עשה לי, מה הוא מצפה, מה הוא מתכנן. הוא רוצה ממני. זאת אומרת, הוא חושב שאלוהים משוגע. אבל לא מבין שהוא משוגע, שהוא עצמו משוגע, שלא מבין את עצמו, ואז נדמה לו שהמציאות היא משוגעת. כאילו המשוגע, הוא עצמו משוגע, לא מבין את עצמו, כי הוא לא באמת מבין מה קורה איתו, הוא לא מבין למה הוא אוכל, הוא לא מבין למה הוא שותה, הוא לא מבין למה הוא חי, הוא לא מבין למה הוא קם, הוא לא מבין כלום. מי הוא לא בכלל? לא משום דבר, הוא לא מבין למה הוא קיים, לא משום דבר, אבל נדמה לו שהמציאות משוגעת. לא, לא, אתה משוגע, אתה צריך להיות נורמלי. ועל האדם להבין שאם הוא לא מבין את המציאות, הרי שזה אומר שהוא משוגע כפשוטו ממש.
מי שלא מבין את המציאות הוא משוגע, סוף פסוק, בלי להסתבך יותר מדי. מי שאומר לך שמי שרוצים הוכחה שהוא משוגע, אם יש לך שאלות על המציאות, סימן שאתה משוגע, כי מי תחכם איך יש לך שאלות על המציאות? מי מחליט מי משוגע ומי חכם? המציאות היא תחליט, לא אתה תחליט, מה לעשות? אתה חי במציאות שהיא מחליטה מי זה משוגע ומי זה חכם. מה אתה אומר? אתה אומר שמציאות זה אני, אז אני מחליט. לא, המציאות, תלוי מי, שאת אומרת, המציאות זה אני, השאלה למי את מתכוונת. אם את מתכוונת למציאות, אם יש לך שאלות על המציאות, זה אומר שאת משוגעת. בסדר. כי אם את המציאות, אתה אמורה להבין את עצמך. כי המציאות הרי בראשון מבין את עצמה, הוא עושה את זה. וכל עוד אני לא מבינה את עצמי, אז אני משוגעת, אני לא מבינה את עצמי. נכון, ולכן אני לא מרוצה במרכאות מזה שאת כל הזמן עושה הפרדה בינך לבין משוגעים. זאת אומרת, כן, הוא משוגע, הוא משוגע, אבל זה לא נכון, מה את שונה מהם? במה את שונה מהם? הוא משוגע בצורה אחת, הוא משוגע בצורה אחרת. זהו, אני רואה את השיגעון שלו, לא יצ'בי. נכון, אבל תביני שכל אחד שלא מבין את המציאות הוא משוגע. הלאה, פסקה בהקראת. וכאן? וכאן נוסיף ונאמר. וכאן נוסיף ונאמר. שגם אם נאמר שהמציאות היא המשוגעת, ושהאדם הוא החכם ממנה, הרי שגם זה אומר שהאדם הוא משוגע. מה זה אומר? נוסיף ונאמר, שגם אם נאמר שהמציאות היא המשוגעת, ושהאדם הוא חכם ממנה, כי לפעמים בן אדם אומר, תראה, אולי אלוהים הוא משוגע ואני חכם, לך תדע. אולי הוא המשוגע ואני חכם. אם אתה חכם, אז איך אתה לא מבין אותי? לא, שנייה, לא יודע, אולי, יכול להיות, לא התייחסתי לזה פה. לא, אתה יכול להגיד, אני חכם, לא חכם מושלם, אבל לכן אני לא מבין אותו, אבל אני חכם יותר ממנו. או אני מבין אותו ואני חושב שהוא טועה. אם אתה חכם יותר ממנו, איך אתה לא מבין אותו? לא, אני יכול להגיד, אני מבין אותו וחושב שהוא טועה. אולי אני חכם יותר ממנו, אולי אני מבין את אלוהים וחושב שהוא טועה. כי יש אופציה לומר, שאולי המציאות באמת משוגעת, ואתה חכם, זה כמו שאומרים דברים שרואים משם, לא רואים מכאן. אולי אלוהים, בגלל שהוא שם, הוא לא מבין אותנו כאן. אבל אנחנו כאן יותר חכמים ממנו שם. אולי. אולי. נכון. כל עוד אתה רואה את אלוהים כאלוהים, זה באמת... חכה. אז מה כתוב כאן? גם לומר שהמציאות היא המשוגעת ושהאדם הוא חכם ממנה, גם זה אומר שהאדם הוא משוגע. למה? ונחדד, אתם תקרא, ונחדד. ונחדד. גם אם נאמר שאלוהים הוא הרע ביותר, והאדם הוא אחת מפשע, והאדם הוא אחת מפשע ביותר, וגם אם לומר שהאדם הוא צדיק בסדום ושהוא חכם באמת, שהמציאות היא זאת משוגעת באמת, גם אז אומר שהאדם עצמו הוא המשוגע והרשע בסדום. למה? אז ההפך הוא גם... חכי, הנה בפסקה הבאה. אבל חכו, מה זה אומר? גם אם לומר שאלוהים הוא הכי רע ושאתה חף מפשע, וגם אם נאמר שהאדם הוא צדיק בסדום ושהוא חכם באמת ושהמציאות היא המשוגעת, גם זה אומר שאתה המשוגע והרשע בסדום. גם אם נאמר שאלוהים הוא רע ושזה ושאתה חף מפשע, עדיין אתה הרשע ואתה הרע, אתה המשוגע. ולמה? כי תקרא. ולמה? כי הדבר דומה לאדם שנמצא בתוך חלום של עצמו. ראיתם, זה תמיד מתחבר בדרך פלא. כן. כי הדבר דומה לאדם שנמצא בתוך חלום של עצמו, שיש לו שני אני. והאדם חושב בטעות שהאני האמיתי שלו זה האני שנמצא בתוך החלום. והאדם לא יודע ולא מבין שהוא בכלל נמצא מחוץ לחלום בעולם האמיתי, והוא זה שחושב את החלום, ושאחראי לכל המחדלים שקורים, משעת החלום בתוך החלום. מה זה אומר? שהאדם הוא המציאות, הוא לא מבין. בוא תקרא את הפסקה הבאה, וכך גם לגבי המציאות. וכך גם לגבי המציאות, שאדם חושב שאם הוא יגלגל את האחריות על אלוהים, אז זה מוציא אותו חף מפשע. והאדם לא מבין שאלוהים הוא עצמו ממש. שאלוהים זה הוא עצמו ממש. הוא עצמו ממש, כי השלם מכיל את הכל. שמכיל את הכל. כי השלם שמכיל את הכל. הוא האני האמיתי של האדם, ובתוכו מתרחש כל החלום של המציאות הממשית שלנו, וכל מה שקורה במציאות זה הכל באחריות האני האמיתי של האדם. קרא עוד אחד, וכאשר האדם חושב... כאשר האדם חושב שהמציאות משוגעת, הרי הוא שהוא בעצם חושב שהאני האמיתי שלו הוא המשוגע. כי האני האמיתי של האדם זאת המציאות. והאדם הוא כמו איבר בתוך גוף של המציאות, כמו אצבע בתוך גוף האדם, שהאני האמיתי של האצבע זה האדם עצמו, ועל האדם להבין שהוא רק צורה וביטוי של משהו אחר, ושכל מה שהוא מאשים ושונא את המציאות, הוא בעצם שונא את מישהו בין... תסביר לי.
האדם עצמו הוא המציאות, אז אם הוא מאשים את המציאות, אנחנו באמצע, כן, אז האדם עצמו הוא המציאות, אז אם הוא אומר, אני חף מפשע, זה המציאות אשמה, זה את מי, על מי אתה מדבר? על עצמך. זה כמו שבן אדם נמצא בתוך חלום, הוא מתחיל להגיד, איזה חלום גרוע, איזה זה, איזה זה. עכשיו, את מי הוא מאשים בעצם? את עצמו, כי הוא חולם את החלום. הוא כאילו, את מי הוא מקלל, את מי הוא מתעצבן? על עצמו. הוא אומר, איזה, אני צדיק, למה זה קרה לי, למה זה קרה לי, מה אתה רוצה? זה אתה חולם את זה. עכשיו, זאת אומרת שאם נאמר שהמציאות היא משוגעת, אז על מי אנחנו מדברים בעצם? גם עליך. גם אם נאמר שהמציאות היא הכי גרועה בעולם, ואתה צדיק, חף מפשע, אבל זה אומר עדיין שאתה משוגע. כי אתה בעצם... כי אתה המציאות. אתה לא יכול להתחמק מכך. כאילו בן אדם אומר, לא, אני בסדר גמור, אני זה המציאות אשמה. מי זה המציאות? אתה כאילו מגלגל אחרות על מישהו אחר, מי זה? זה אתה. יש לי שאלה. רגע, הבנתם? ראיתם איזה יפה? איך להתחבר למה שהיה מקודם? כן. כאן אתה כותב הרבה דברים ש... אני מאמינה שהם נכונים, אבל אני לא חווה אותם. כי את לא מספיק איך? חשבת עליהם. אז אם אני אחשוב על זה, אני אחווה את זה? כן. ראיתי זה פשוט. אם תחשבי על זה, וכל פעם שיש לך משהו רע בחיים, את מנסה להאשים מישהו אחר, תגיד על עצמך, רגע, אבל זה אני. מה אני מאשימה אותו? את בסוף תחווי שאת אלוהים. נגיד שעכשיו הלכת ברחוב ומישהו גנב לך כסף, לדוגמה, אוקיי? גם בלי לדעת למה אני עושה את זה, איך אפשר? את בסוף צריכה לדעת למה את עושה. חכי, חכי, אבל רגע, שנייה, קודם כל... מה אתה אומר לה? ככה תחשבי. אבל אם בסוף לא בסיסי עדיין לא מבינה למה היא עושה את זה. היא צריכה להבין, אבל בסוף למה היא עושה את זה. חכי שנייה, אני עושה את זה. אז השאלה מה התהליך? קודם להבין למה את עושה את זה? התהליך זה להיות אמיתי עם עצמך. זה התהליך. בהקשר לשאלה את צריכה פשוט ככה, תגידי לעצמי. אם תתבוד... כן, אבל... לא למי. מה יקרה? תקשיבי. נגיד שיהיו לכם ברחוב, מישהו גונב לה כסף. כן. ומה אני אומר לה? אני אומר לה, תגידי לעצמך שאת גרב לזה שהוא ידמר לך. נגיד. ואני אומר לה, ואם תגידי את זה, בסוף תחמי שאת אלוהים. עכשיו, מה יקרה? היא תגיד את זה לעצמה, ואז היא לא תצליח להרגיש את זה. ותגיד, מה זאת אומרת? אבל זה לא אני. למה אתה אומר שזה אני? זה הוא. נכון? עכשיו, זה יכניס אותה לאימות עם עצמה, אם זה היא או לא היא. ואז בסוף היא תבדוק והיא תגלה שזה, וכשהיא תגלה שזה, היא תחווה שהיא אלוהים. לא האמירה. אבל איך אני אבדוק? שתשאלי את עצמך מי עושה את זה? מי גורם לזה? נגיד שמישהו גרם לך כסף, מי גרם לזה לקחות? הוא. עכשיו שאת רואה מישהו שגונב לך, את מי את מאשימה? אותו? אותו. יפה, זהו, עכשיו, זה אומר שאת לא חושבת קדימה. למה הוא גרם לך את הכסף? משהו מסוים. ולמה זה? כי ככה הוא רצה. ולמה זה מה שהוא רצה? כי אלוהים רצה. עד כאן הבנו? יפה. עכשיו אני אלך אלייך. למה את עצבנית על זה שהוא גנב לך כסף? כי את רוצה את הכסף. ולמה את רוצה את הכסף? כי ככה אלוהים רצה, נכון? אז בסוף יש מישהו אחד שהוא רוצה את הכל. עכשיו אם כשמישהו גנב לך את הכסף, זה תהליך, זה לא בבת אחת. אבל אם כשמישהו גנב לך משהו, או קורא לך איזה אסון או משהו, או דבר טוב, אתה שואל, למה זה קרה? למה זה קרה? כי יש משהו שגורם לזה לקרות. יש משהו שאתה עושה. למה אני עושה את זה? למה אני עושה? למה אני אוכל? למה אני שותה? יש משהו שגורם לקרות. מה זה גורם לך? לבטל את התודעה שלך. זה מבטל לך את הישות. אתה מפסיק. לאט לאט כאילו שאני מזדהה עם החיצוני. עם הראשון. לא יודע, כרגע עם החיצוני. בסדר, עם המקיף. לא יודע, החיצוני. לא הנפרד. אני מרגיש עדיין כאילו שכאילו... כאילו, אני שלי עובר לצד אחר, כאילו. בסדר. מה הבנת? את קיבלת תשובה? כן. מה הבנת? שאני צריכה לחקור, נגיד, על דברים שקורים לי. ואז לראות שהמכנה המשותף לשני הדברים. אותו כוח. ואם את תביני, אם תביני את זה בשכל, ברמה אינסטינקטיבית, שכשזה ישר תביני את זה, אז בסוף זה יגרום לבחירה שלך להיעלם, אז בסוף תעלמי. לא יישאר יותר אותך שפועלת, יהיה את הרואים שפועלת. קוראים. אם לא קוראים, אז מי, קוראים. אז נגיד את זה... קודם כל קוראים, לא משנה, דברים טובים, זה לא משנה. את אוכלת ארוחת בוקר, למה אני אוכלת? זהו, בסוף את תחווי שאלוהים גורם לך לאכול. אז אם את תביני את זה, בסוף שתגידי אני, תתכווני לאלוהים. מה כל כך קשה להבין? זה כמו אצבע. בתוך גוף.
שאת אומרת אני, את מתכוונת לזה, נכון? עכשיו, תארי לעצמך, עכשיו, מי אומר אני? הפה אומר אני. אבל למי הוא אמור להתכוון? נגיד שיש לו תודעה, למי הוא אמור להתכוון? לגוף, כן, אבל זה מה שאני אומר. אתם לא קולטים את זה, אבל את חלק מהמציאות. את לא את קיימת וזהו, את חלק ממשהו. זה גוף אחד גדול. אז למה אני חלק ולא הכל? עכשיו, את שנייה, עכשיו את תופסת את עצמך כחלק. בסוף תביני שאין בכלל חלקים. זה בכלל דבר אחד שאין פה שום חלקים אפילו. שלב ראשון זה כאילו אני חלק מהם. קודם כל, תכירי בכך שאת חלק מהם, ותביני שמשהו מפעיל אותך. אחר כך, תעברי להיות הוא. אחר כך, יש, זה עד שתביני שזה אחד. כאילו, תכניס, אני חושב לעצמי, מה ההבדל בין זה לבין חלום? כי זה שאני ממשמש עכשיו את השולחן, אני יכול למשמש אותו גם בחלום. וזה מה שכתוב פה. זה גם באמת, כל העולם הזה זה מחשבה אחת גדולה, וגם זה... זה מה שכתוב פה, המציאות הממשית שלנו, עם מרחאות. לא רואים את זה? מה את זה בין זה לבין חלום? ממשי שקוראי, זה מאוד ממשי. בחלום זה מאוד ממשי. לא, לא כזה. אני אף לא חשתי בחלום ככה. אני חשתי בחלום ככה. אני רוצה לספר לך משהו. החיים לא, כל החלומות. את יודעת למה? אני לא חשתי ככה. את יודעת למה? הפיזיות הזאת. כדי שינה... או כשאת עייפה מדי, או כשאת לא עייפה. עכשיו, מה זה אומר? אם את ישנה שאת עייפה מדי, את לא זוכרת מחלות. ואם את ישנה שאת לא עייפה, אז החלום לא מספיק ממשי. כן, אבל אם תשני מתישהו תתחיל לישון בצורה מסודרת, אז את תשני ותחלמי עמוק, ויראה לך ממשי, מה שתתעוררי, תזכירי שאני אראה לך ממשי. את רוצה לספר לך מקרה? זה כן, כן, זה ככה זה עובד. אני כבר לא אקרה, אני ככה. כן, כן. לא משנה, זה לא כמובן. לא משנה, מדברים על העיקרון, לא מדברים על העיקרון. לא, בגלל זה אני לא מסוגלת לבין מה שאתה... שאת חולמת חלום, אני יודעת שאת בחלום. חלמת חלום בשנה האחרונה. כן. שחלמת אותו, את יודעת שאת בתוך חלום? אני לא יודעת שמשהו שידעת. אני צריך להתרשי לי, גם עכשיו את יכולה להגיד לך. לא, אני חלמתי, כן, חלמתי אנשים, אבל הרגשתי שאני חולמת. יש לי שאלה על החימשת. מה זה? כשאת עושה, כשאת מרגישה עכשיו את זה, מה זה? זה מחשבה. אתה לא זה, אתה לא זה רק בראש. אני הולך איתה על קונספט אחר. אבל אני לא, זה משהו ש... אני מבין אותך, אבל אתה הולך, אבל אתה... אפשר בבעיה. לא. אתה צריך להתאים את עצמך למה שהיא אומרת. אל תנסה לשכנע אותה, כי בחלום לא חוותה ממשית. לא בחלום, עכשיו. זה מחשבה, זה לא... זה נושא אחר, שכן. אנחנו רוצים להראות לה שאין הבדל. בחלום, חלמת מתישהו? מתי זה? לפני שבועיים חלמת? פתאום. שלוש שנים לאחרונה? לפני אולי... שנה. פעם אחרונה שחלמת חלום זה לפני שנה? כן. אוקיי. כשחלמת את החלום. אני חושב שחלמת את החלום גם עכשיו את בחלום. בסדר. אבל בתכלס, תקשיבי, תקשיבי, בתכלס, גם אתמול בלילה את חלמת חלום. את רק לא זוכרת. אם תלכי למעבדת שינה, יראו לך שכל הלילה המוח שלך חשב. יראו לך שעשית מלא פעולות. אבל בואי נניח שלפני שנה חלמת. עכשיו, תוך כדי שחלמת, את ידעת שאת בתוך חלום? מה חלם? חלם שדיברתי מישהו נגיד? לא. מה חלם?